של הלילה בכוונה שלמה, ואומרים תודה לקדוש ברוך הוא על הניסים והנפלאות שעשה לנו בפנים. תודה לך בורא עולם על ההצלחות שאתה פועל בתוכי ומאיר לי את היום בסייעתא דשמיא, ונותן לי חן וחסד לפני הבריות, ונוסח עליי שמחה פנימית ומגלה את הטוב שאתה חונן אותי. וכל ההצלחה הזאת שאתה מאיר בי, אני מעלה אותה להקמה שכינתה מאפרה. מזמור לתודה, ריאו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דהו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו. בואו שערה בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו. ביי בית חנון! ביי בית חנון!